יושב במקומו, ליד חבר הכנסת אלי, עד השר יריב... אני רוצה לומר... השיגו את המעלה. God bless you, my friend, President Jimmy Morales. God bless both our countries, Israel and Guatemala. אנחנו מחכים לך כאן. לאחרונה שיהיו עוד מדינות שיכירו בירושלים ויודיעו על העברת השגרירות אליה, אז הנה באה המדינה השנייה, ואני חוזר ואומר לכם, יהיו עוד, זו רק ההתחלה. טוב, אנחנו לצערנו נפרדים...